עכשיו בביטוח ישיר, לפחות 20. יצרו הכל, יש פה פספוס. פספוס? זה צריך להיות יותר חזק, זה מבצע מטורף. אוקיי, עכשיו בביטוח ישיר. לא, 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 תן לי. מה זה תן לי? עכשיו בביטוח ישיר, 20% הנחה למצטרפים באינטרנט מהמחשב או מהסלולר. משהו כזה, אוקיי? הבנתי. 20% הנחה ויותר למצטרפים באינטרנט, מהמחשב או מהסלולרי, ברכישת ביטוח מקיף לרכב. הקליקו עכשיו. אתה רואה? טוב שלא ויתרנו לו.